כשאני בדרום, אני תמיד יוצא לאספרסו בקפה בסיבוב. בקפה אוריוס בקיבוץ ארז, סגור שאני אקח קרם שנית והפוך. ואין טיול בצפון, בלי לעבור בקפה על הגבול בשטולה, סגור. אבל אני לא יכול, בגלל המצב, כי עכשיו באמת סגור. אז אנחנו בקפסולות קפה אליט, השקנו את הסדרה הישראלית, יחד עם בעלי בתי קפה שנפגעו במלחמה. כדי שתקבלו טעימה מאיתנו. לבית שלכם. וכדי שנוכל לארח אתכם שוב. הסדרה הישראלית של קפסולות קפה אליט. מי שטעם, יודע.